עליו תכף. הבית כנסת זה בית יחיאל, הוא ממש בין הראשונים של הבית כנסת, בהתחלה, קראו לו בהתחלה בית כנסת צעירי ארנוף, והיה שם כל מי שהיה גר פה היה מתפלל ביחד. באיזשהו שלב היה כל מיני מחלוקות על איזה סגנון תפילה ומה יהיה, והחליטו לעשות הגרלה בין, בין הדתיים לאומיים שהיו פה והחרדים שהיו פה, ובהגרלה זכה המגזר החרדי, ופה התחילו הניצנים הראשונים של בית כנסת, דתי לאומי, ששם התחלנו את הסיור, שאגב הרב אלישע וישליצקי שנפטר לפני כמה חודשים, כשהוא מגיע לדתי לאומי להעביר שיעור, הוא היה מאוד כועס על זה, הוא לא אהב את השם הזה, הוא לא אהב שאומרים דתי לאומי, כאילו הוא לא אהב את הפירודים האלה. הוא אמר כולנו יהודים, הוא לא... הוא כל פעם היה מגיע, איך אומרים לכם דתי לאומי? הרב אלישע, וזה היה הרב אלישע וישליצקי שלא אהב את זה. הנה, אני רואה, תמי ארנוף, אתה זוכר את הרכב שלא ראה את הסיבוב ונפל פה? תמי ארנוף, נכון? תמי ארנוף, אבל אני חדש אחרי סיבוב. אז יש לי תמונות, אם זה מעניין אותך גם. הברז של הכבאות פה לא חינם לא עומד ישר. רכב עלה, ניפץ אותו, היה פה מפל, והגיע פה למדרגות. אגב, מי שמתעניין גם לראות עץ אתרוגים, לראות פעם אתרוגים לא בפרדס, יש פה עצים פה למטה, העץ הזה, והעץ גם שקרוב לקיר, זה עצי אתרוגים. עץ אתרוג, הוא נקרא פרי עץ הדר. למה נקרא פרי עץ הדר? כי הוא דר באילנו משנה לשנה, יש שם עדיין אתרוגים, וגם אפשר לראות, להרגיש את הקוצים, זו הזדמנות, מי שלא ראה אף פעם עץ אתרוג, זו הזדמנות לראות גם את הקוצים ולהבין למה כל כך קשה למצוא אתרוג שהוא נקי בלי, כי הרבה פעמים הוא נשרט תוך כדי שהוא על העץ. אז לירושלמים ולא חקלאים, מי שרוצה לראות פה עצי אתרוג, שהם לא, אגב, הם לא מורכבים. מי ששתל אותם פה הוא היה חתן של קירשן, של, כן, סוג של חתן של קירשנבוים, אז הוא הביא לו אתרוגים לא מורכבים, יש פה עצי אתרוגים. זה אמרתי, זה סתם היה על הדרך, כי עד ש... בוא נתכנס פה באור. איזה חוב זה? זה רחוב האדמו"ר מרוז'ין. האדמו"ר מרוז'ין, הרב ישראל מרוז'ין, שתי מילים על הרב ישראל מרוז'ין. אתם יודעים שהיום, אחרי שסיימו לבנות את בית כנסת החורבה בירושלים, אז התחילו את הפרויקט הבא, והפרויקט הבא הוא בית כנסת תפארת ישראל. תפארת ישראל שנמצא מאחורי בית כנסת של הקראים. שהוא נמצא מאחורי בית כנסת של הקראים. אז היה עליו הרב ישראל מרוז'ין, החסידות שלו הייתה מאוד מאוד, אתם יודעים שחסידים, הרבה מהחסידויות הם מאוד מאוד עשירים. החסידים הם עובדים, מתפרנסים, ובדרך כלל הם גם מאוד מאוד מוצלחים, אז יש להם הרבה כסף. והרב ישראל מרוז'ין התחרה במחירה פומבית על השטח מול הכנסייה הרוסית, וברוך השם הוא זכה. אילולי זה היה לנו שם ליד ישיבת הכותל בין הקראים, את הכנסייה הרוסית, ויש שם יש לנו את בית כנסת תפארת ישראל, שבימים אלו ממש מתחילים לשחזר ולבנות אותו, ויש שאומרים שהוא יהיה יותר גבוה גם מבית כנסת החורבה כשיסיימו את העבודות. בטח זה ייקח שנתיים לפחות או אפילו יותר, אבל כשזה יסתיים זה יהיה משהו מאוד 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 גדול ומרשים. מי בונה את תפארת ישראל? זה פרטי או שם המדינה? אין, זה החברה לפיתוח, אני לא יודע. החברה לפיתוח הרובע, הרצל בן ארי? כן. זה בראשות הרצל בן ארי, אח של דוקטור מיכאל בן ארי, אז הוא עכשיו, הוא עזב. חסידות רוז'ין כבר לא בעניינים. חסידות רוז'ין לא בעניינים, אבל איך תדע, יכול להיות, כמו שהאדמו"ר מבויאן, היינו באדמו"ר מבויאן, אתה יודע שהאדמו"ר מבויאן לפני 170 שנה הדליק את המדורות בל"ג בעומר, ויש לזה חזקה. עד היום האדמו"ר שעכשיו הוא קצת מבוגר, מדליק בל"ג בעומר את ההדלקה מכוח זה, שלפני 170 שנה סבא של סבא של סבא שלו הדליק, והוא הראשון, הוא הראשון שמדליק. ההדלקה הגדולה זה של בויאן. אז יהיה שמח. אז יכול להיות גם שרוז'ין, לא יודע, יכול להיות שהמשך של רוז'ין, למרות שזו חסידות שהתפצלה לשלוש וזה מסובך יותר. האחרונים הגיעו. אנחנו נמצאים פה, אז רציתי להתמקד, יש פה המון המון, בכלל, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו בתקופת בחירות, אבל יש לנו, יש בארץ באזור המיליון, מיליון פלוס מינוס אנשים שמוגדרים חרדים. אוכלוסייה חרדית. ארנוף היא שכונה שנבנתה בהתחלה היא הייתה שכונה מעורבת לגמרי, אבל על פי איך שבנו את הבניינים אנחנו יודעים ש,
שלא תכננו שיהיה פה כדר בדתיים, לא בנו פה מרפסות, לא מרפסות סוכה. כל הקומבינות שאתם רואים שבאו אחרי, זה כל מיני תוספות שמאוחרות יותר שהגיעו. ובהתחלה היה בערך 10-20 אחוז חילונים, ואחוזים די גבוהים של דתיים לאומיים, וחרדים לאט לאט השכונה, כי השכונה מתחרדת, למרות שיש פה כל מיני זוגות צעירים שכן באים, אז יש פה איזה סוג של איזון, איזון, וגם החרדים יש פה את כל הגוונים, יש פה, הרנוף לפי דעתי זה באמת שכונה שאפשר דרכה להכיר כמעט את כל הסגנונות של החרדים, זה מחרדים אמריקאים שבאמצע השבוע יכולים ללכת עם גופיות כאלה של עם טישרטים וגופיות אפילו, בקיץ תראו אתם הולכים עם גופיות של אני כבר לא יודע את הקבוצות עכשיו ב-NBA, אבל הקבוצות של NBA, ובשבת הם פתאום הולכו עם כובע וחליפה, זה מנטליות אמריקאית, ויש פה ספרדים, ויש פה חסידים מכל מיני חסידויות, אם זה חסידות ויז'ניץ למעלה, ויש פה באמת שילוב של כל מיני דברים מעניינים. יש פה מאחורינו ממש, אז א' הראיתי את בית יחיאל, מה שהיום בית יחיאל זה אחד הבתי כנסת הראשונים של השכונה, שקראו לו בהתחלה צעירי ארנוף, ובמשך השנים הוא נהפך לבית יחיאל, שהוא בית כנסת ליטאי מאוד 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 רציני, יש בערך קונספט של 3 בתי כנסת כאלה בכל רחבי השכונה, וזה, בית כנסת פה זה בית כנסת בוסטון, זה בית כנסת של האדמור מבוסטון, שאני זכיתי לגור, הוא היה גר ממש בבניין שלנו באדמור מוריג'ין 23, גרנו שתי קומות מתחת... זה הקצב הדיבור. אוקיי. בית יחיאל, זה הבית כנסת שמתחת פה, אנחנו רואים את גבעת פנחס. מה שראית בצד ימין, זה בית יחיאל. כן, זה הבית כנסת של צעירי ארנוף. פה אנחנו רואים את רבי לוי יצחק, את רבי לוי יצחק הורוביץ, שקרוי על שם, השם לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, והוא באמת היה יהודי אוהב ישראל, אוהב ארץ ישראל, זה היה פשוט מדהים, היה פשוט כיף ותענוג וזכות לגור בבניין שלו. אתם יודעים, בליל שבת מגיעים המון המון חסידים, זה הרבה רעש וזה, אבל זה עדיין היה מאוד כיף ומיוחד לראות את מאור עיניו, ובתקופות של בחירות וכל מיני עסקאות, אני זוכר את שמעון פרס מגיע לפה ועוד כל מיני אח"מים ונשיאים וחברי כנסת שבאו לפה להיפגש איתו. יכול להיות שחלק באו גם להיפגש עם אברהם ורדיגר, חבר הכנסת אברהם ורדיגר, שהוא גר גם בהמשך הרחוב, אבל... הוא שפאי אבל. כן, אבל הרבה, האדמו"ר מבוסטון, הוא היה איש ארץ ישראל השלמה, שבת פרשת לך לך, פקל קבוע היה מגיע לחברון, הוא היה עושה שבת חברון, לא בחיי שרה, בלך לך עם כל החסידים שלו, ועד שהגנבים, הפורצים, קבוע היו תופרים, יודעים מי חסיד בוסטון, שבת לך לך פקל, עשו עליהם קופה על חסידי בוסטון, וזה הסיבה שאמרו לי שהפסיקו את המנהג הזה. שלום מאיר, אתה יכול להצטרף. הוא הגיע מבוסטון? הוא עלה ארצה? כן, זה בדיוק הסיפור. אדמו"ר מבוסטון, החסידות שלו קמה הרבה בזכותו. הוא הקים, הוא היה גר בבוסטון שם, על יד האוניברסיטאות והמרכז הרפואי שם, ושם הוא קירב הרבה אנשים. חלק לא קטן של החסידים שלו פה בשכונה, זה אנשים שהוא הביא מהשפטות, זה אנשים שבכלל לא ידעו כל כך שהם יהודים, וכשהוא עלה לארץ, בהתחלה הוא קנה שטחים, סבא שלו קנה שטחים בשועפט, הוא רצה לגור בשועפט, אבל אז עדיין לא היה את רמת שלמה, עיריית ירושלים שכנעה אותו, בוא להרנוף, יש פה שכונה בהקמה, תגיע להרנוף, והוא הסכים לזה. וכל שנה הוא היה עושה לנו קידוש, הוא היה מזמין את כל השכנים, היה לו חשוב, הוא לא על מגדל השן, היה לו מאוד חשוב העניין הזה, והוא היה מזמין את כל השכנים לקידוש אצלו בשבת, והיינו מגיעים, היה מדבר איתנו. זה לא מבוסטון. זה אדמו"ר מבוסטון. זה רב לוי יצחק, זה רב לוי יצחק הורוביץ שהיה האדמו"ר הקודם, נפטר לפני 8 שנים בערך. והחליפו אותו, כמו שהיום הרבה קורה בהרבה חסידויות, אז פה יש את הבן שלו שמחליף אותו, ויש לו בניו יורק בן שמחליף אותו, ובבוסטון בן שמחליף אותו. כאילו מחלקים את זה בין כל מחלקים את ההמשך בין כל הבנים. כן, ויש, רציתי להדפיס את זה, אבל גם כמה פעמים הוא הוציא פשקווילים, מה שנקרא, ומכתבי תמיכה, הוא והרב מזוז, מי שיכתוב אחרי זה בגוגל בזה, יראה כל מיני מכתבים שהוא חתם עליהם. למען ארץ ישראל, והוא בעצם היה הנציג שלנו, פעילי אגודת ישראל, היה שם כמה אדמו"רים, הוא היה אחד מכמה אדמו"רים, שאוטומטית ארץ ישראל, לא, כאילו לא הסכים בכלל לשמוע משהו אחר, זה לא, כאילו אין בכלל איזה אפשרות אחרת,
ואתם יודעים שכאילו כרגע ג' אגודת ישראל וכאילו מזוהה פחות או יותר מאשר את קו עם הימין, אבל זה לא, כאילו זה לא מובטח, כן? יכול להיות שכאילו אם יש משהו ביניים, אנחנו זוכרים מה שהיה בשנות ה-90 עם התרגיל המסריח, ויש כל מיני מהלכים ובלנסים, אז הוא היה אחד שהיה ממש כשממש דחף לכיוון למען ארץ ישראל. יש לנו שאלות עד לכאן? היום יש רבי מבוסטון? היום יש שלוש, יש אחד פה, שלושה. הרב מאיר הורוביץ, הוא גר, הוא עבר דירה כבר, הוא התרחק, הוא לא גר על הדברים שלי, הוא גר דירה יותר קרובה, דירת קרקע, היה לו יותר נוח, אז הוא גר פה. יש אחד בניו יורק ואחד בבוסטון. הוא שפה הולך בעקבות סבו, במקרה פוליטית, זה הנוכחי. אני לא, כאילו, אני לא יודע להגיד בדיוק, הוא יותר כזה איש הלא, הוא כזה יותר מתבטא הצד ההלכתי שבו, אני כאילו פחות התקרבת, אני לא יודע בדיוק להגיד את ה... כאילו נראה לי פחות יותר ממשיך, אבל הוא שונה, זה לא... כאילו, אבא והבן הם לא... סופרים אותו באגודה או שהוא נחשב? אני לא יודע להגיד את זה, כאילו אני לא יודע להגיד אם עד כדי כך. רב לוי יצחק היה לו את ה... הוא בנה את הכל, הוא קיבל את זה, יש לו כמה דורות מאחוריו שכאילו שהוא לא הקים את החסידות מאפס. בית כנסת נקרא גבעת פנחס על שם אבא שלו, כאילו יש לו עוד סבא גם שכפר היה אדמור, אבל הוא באמת הקים את המבחינת, הקים מאפס ועשה סביבו חסידים, עשה הכל בעשר אצבעותיו, זה דווקא ספציפית רבי לוי יצחק. אם יש לנו, פה זה הזדמנות, זה דווקא מיקום טוב קצת לשאלות שהיו עד עכשיו או משהו כזה, או בכלל אם מעניין אתכם על הדברים על ארנוף, אם לא נתקדם קדימה לתחנה הבאה, יש לנו שאלות? הקידוח שראינו שם, הקידוח הוא חדש, הוא חדש חדש, אני וחזי היינו שם שבת שעברה והוא לא היה, זה משהו של הימים האחרונים. דגימות קרקע כאלה? דגימות קרקע חלה לכביש. קשור ל-16? כן, אבל זה ממש מהימים האחרונים לכביש 16, אז אני לא הספקתי עדיין להתעדכן מזה. התחנה הבאה, אנחנו עכשיו הולכים לכיוון... מישהו הולך ליבוד, לאיזה מספר להגיע? לא, זו השאלה. לאיזה מספר רחוב? אנחנו... איזה רחוב ואיזה מספר? אנחנו הולכים לרחוב צ'רלזון, אנחנו נעלה פה... צ'רלזון? לרחוב צ'רלזון, יש שם... אנחנו נלך לאט. זו הליכה פה בשביל ברור. יש לנו פה כמה יחווה דעת, שזה הרב עובדיה, יש פה כמה השתלשלויות. נעבור דרכם. יאללה, בואו. יש פה, עם איזה שיר להתחיל, איזה שיר לתת לכם, יש פה חזן, אחד מהחזנים הגדולים בעולם, כן, משה שטרן, הוא גם גר פה בשכונה, אנחנו חושבים ששמענו אותו, הוא גר יותר קרוב ברחוב למעלה, אבל בסוכות אחד שמענו מישהו מושר בדיוק כמוהו, ו... מה זה? תיאמת איתו? לא, זהו, האמת, בסוכות יש קטע כזה, יש פה תחרות שירה, כל אחד מתחיל שיר, כל הרחוב שר איתו ביחד, יש פה הוואי מאוד מיוחד לחג הסוכות. אז באחד מהחגי סוכות, אנחנו למרות שזה רחוק ופיזית, אני לא יודע אם זה אפשרי, אבל אנחנו חושבים ששמענו אותו, והוא מוגדר בתור חזנים, זה ידוע שיש לו מנעד קולות מאוד מיוחד, שיכול לעלות ל... כן, לכל מאוד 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 גבוה, זה יכול להיות ששמענו אותו. כן, כן, יש לו משהו בסגנון הזה, הוא... כן, ממש גר פה ב... בוא נראה, אני אמצא פה בקלות את ה... מה זה? קוראים לו משה שטרן. בואו נראה איפה הוא. איפה אמרת שהוא גר? משה שטרן הוא גר ב... אנחנו נעבור ליד הבית שלו תכף. הנה, אז בואו נשמיע, אני מקווה שאתם... בעיקרון אני לא כל כך אוהב חזנות, אבל... יש כאלה, איך אמר דוד שלי פעם, יש כאלה שמשלמים לשמוע חזנות ויש כאלה לא משלמים לא לשמוע. אבל מי שרוצה להתרשם טיפה מהאיכות של הקול שלו, אז אני אשמיע לכם קטע קטן כאילו מה... זה עושה לנו? מה זה? מאוד מבוגר היום. כן, הוא בן, כאילו עברת, נכון, הוא קרוב, אני לא יודע, 85, 90, משהו בסביב הזה. כי לפני 20 שנה, אבא שלי מאוד אוהב חזנות, היינו קבוע, באים לשמוע אותו, והוא היה עושה, בשבת שהוא עולה
יורצייט של אבא שלו, היה הולך חזן. היינו... אתה נשמע פה. שומעים או צריך לחבר את זה איך שהוא קבל? אני אאמין לך, זה לא משנה. לא שומעים ככה, נכון? שומעים? איך? משהו. שחיינו וקימנו. לא זבן? זה דווקא כזה. הנה, אתה יכול לשיר איתו ביחד, דואט, דואט. יאללה, כמה שומעים? אהה, אז זה. לזמן הזה. פה, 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 אנחנו כבר לא שומעים אותך. אתה שומעים? אז לחצתי פה, כי הבטריה תכף נגמרת, יופי, טוב שהארת את עיניי. אני אבקש מ... כן, כן, הבטריה תכף נגמרת, אני צריך לבקש מ... מקסים, אה, תשאר לזה. חבדת, זה השמחת הראשון בלרוב הזה. כן. נכון? אנשים לא מכירים. ועד לא מזמן, אני חתך, העץ גדל פה וכיסה את זה, אז לא הייתי פה לא מזמן עם כמה תלמידים. לא שומעים. לא, אני תכף, כאילו אני צריך להחליף את ה... איפה עמית? לא, זה פשוט הבטריה שלי תכף מסתיימת, אני אגיד לו שיחליף לי. נראה לי שזה הסיפור איפה עמית. תיקח את שלו, תודה. כן. ברחוב הקבלן. למה קוראים לרחוב הקבלן? זה גם שאלה, זה... קבלן קולות, קבלן, איזה קבלן? לא, לא, אני שנייה צריך עוד מכשיר. הבטריה נגמרת. לא. לא, אי אפשר, כאילו זה הבית כנסת המקורי שלו. אנחנו... אני יודע, אני צריך עוד מכשיר, אני מתקשר לעמית. הוא ענה לו כתבה יפה, ברור שישי שבת. אני צריך עוד מכשיר, הבטריה שלו תכף נגמרת. יופי, אני פה בכניסה לשער, אני מחכה לך. ביי ביי. אני צריך אחד חדש פשוט. יש לך קשר לרינה בן פזי? רינה לא. אבל חוץ מזה, כן. חוץ מזה, כן. יש בנווה דניאל, יש בכפר סבא, יש ב... לא, היא באלון. יש בחיפ... הרב חמוך בן פזי שהיה מעביר דף ימי במכון מאיר, ודוד שלי. יש לי דוד פה, עוד אחד בארנוף שמלמד בחורב. אתה לא מכיר. זה לא בן פזי. אתה לא מכיר. הם גרים באלון שבות. עמית, ראיתי אותו פה מאחור. איפה עמית? עמית! איפה עמית? איפה עמית? היה. אנחנו נהיה, עכשיו זה מדרשה של אמריקאיות, אבל אנחנו נהיה... אז מה זה השער? השער, אנחנו תכף... רגע, אולי כן אפשר להרוויח את ה... אני רואה שהבטריה מעבבת, אולי כן אפשר... היה פה בכנסת? כן, היה פה בכנסת, כן, כן. טוב. איפה... לא שומעים, נכון? לא. כן. אני פה, עמית. אני פה על יד השער. השמאלנים שמים את המדינה. לא, לא, לא. נכון, בדיוק. לא את המדינה, את ה... כאילו, הוא עוד לא נכבה, הוא מעבב, אבל אם הוא מעבב, זה אומר... שומע אותך מצוין, אל תחליף בינתיים. שומעים? כן, שומעים. שומע אותך טוב. אוקיי. סבבה. אוקיי. אבל... יש לי אחד באיקון. שיהיה באיקון, אוקיי. והוא מעבב, זה אומר שיש עוד 10 דקות. אוקיי. אנחנו נמצאים... יש לי גם בטריות, יש לי הכל. אוקיי. אז הרב עובדיה יוסף הגיע להרנוף, ואת בית הכנסת הראשון שהוא בחר, גם שוב פה, אני אומר, אפשר לנסות, יש פה איזה מדרשה, מה שאני יודע שיש פה מדרשה של אמריקאיות, אבל אפשר להיכנס ולנסות לראות בפנים. היה גם כניסה מהצד השני, אז פה זה הסוג של כניסה, היה פה שתי כניסות. לבית כנסת קוראים יחווה דעת,
וגם הרב עובדיה הוציא המון המון ספרים, הוא הוציא את הספר שהכי אהוב עליו, ובאמת כאילו ברמה מאוד מאוד מיוחדת וקשה, הוא נקרא דווקא יביע עומר, שזה החלק הראשון של הפסוק, שזה יום ליום יביע עומר, ולילה ולילה יחווה דעת. עכשיו, הרב עובדיה, המיוחדות שלו, שהוא ידע גם את כל הגדלות שלו, להוריד אותה לרדיו. היה לו שעה קבועה ברדיו של שאלות ותשובות, שאחרי זה הוא הוציא ממנה סט של, יש כרגע שש כרכים, הולך לצאת עוד אחד, שמעתי, של יחווה דעת, ושם הוא מסביר למה הוא קרא לזה יחווה דעת, וזה גם ההסבר כנראה של הבית כנסת. הוא קרא לזה ככה, אני לא אקרא לכם את הכל, הוא אומר ככה, בכמה מקומות שציטטתי מדברי רבותינו חכמי התלמוד והפוסקים, ובפרט כשדבריהם באו בלשון ארמית ותרגום, שאינו שגור בזמננו מפי כל אדם, שיניתי הלשון אל לשון לקודש לתועלת הקוראים, שיהיה העניין מובן לכל. מבחינת דברי התורה כלשון בני אדם. הוא ממש עשה את זה ודיבר, ואני זכיתי להיות בשנים האחרונות שלו בשיעורים, והוא מדבר ממש אם הוא היה אומר, הוא פעם דיבר על מיץ הנביא, הוא אמר, תקנו כרמל מזרחי, זה יין על הכיף כיוף, ככה הוא היה. הוא היה מדבר קצת בביטויים של לפני 20 שנה, אבל הוא ניסה ממש להתחבר לאנשים גם בבדיחות ובלשון ובסלנגים, וככה הוא כותב פה. בוא נדלג, והוא אומר ככה, קראתי את הספר בשם יחווה דעת, בהמשך הפסוק יום יום יביע עומר, המקיף שאלות ותשובות על דלת חלקי השולחן ערוך, ולילה ללילה יחווה דעת, הם התשובות בקצרה אשר עלו ובאו בקובץ הזה, וגם יש בו רמז לשמש כי יחווה דעת בגמטרי עובדיה יוסף בן יעקב, לאבא שלו קראו יעקב, וגם בהמשך הוא קרא לבן שלו יעקב על שם אבא שלו, ופה הוא מוסיף, אוקיי, הוא מוסיף פה עוד ברכות וכאלה. יש פה מכתב, גם זה משהו לא מוכר, אבל שוב, ממש אם תרצו אני אשתדל להעביר לכם את זה. יש פה מכתב שהוא פרסם פה בשכונה ב-1990, היה סוגיה, זה לא בדיוק היה, כי עדיין היא קיימת קצת ברמות, היה סוגיה, אנחנו מתקרבים לפורים, איפה, מתי אומרים, מתי קוראים מגילת אסתר בשכונות המרוחקות. השכונות שקרובות לעיר העתיקה, שהייתה מוקפת חומה מזמן יהושע בן נון, לא את החומה הזאת, החומה הזאת היא חדשה, אבל הייתה מוקפת גם אז בחומה, אז הם קוראים בתתווה ואין ספק, וכל השכונות הקרובות מהשערים. השאלה מה עושים עם שכונת ארנוף, שלא רואים מתוכה את העיר העתיקה, ובאותו תקופה לא היה רצף טריטוריאלי בין ארנוף ובין רמות לעיר העתיקה. והרב עובדיה יוסף הגיע לפה ב-1990, הוא עוד לא עבר לפה, הוא עבר טיפה אחרי, הוא הגיע לבקר את הבן שלו, הרב דוד יוסף, שעדיין גר פה, בדרך כלל ביום ראשון אנחנו נהיה בערך בשעות שהוא מעביר שיעור שבועי, אז יכול להיות שמי שירצה גם להיכנס דקה שתיים להרוויח גם איזה דבר תורה על הדרך, יש מצב שנצליח, אני לא יודע אם היום יש שיעור או לא, אבל בדרך כלל ביום ראשון יש שם שיעור. אז הוא כותב ככה, הנה היום, הודעה לרבים, יום שני ח' באדר תש"ן, הנה היום נתתי ליבי לסייר ולבקר באופן אישי בשכונת ארנוף ירושלים, ולאחר ראותי את התפתחותה של השכונה, ולאחר העיון בצדדי ההלכה, החלטתי בסעד שיש לקרוא השנה את המגילה ביום 15 באדר, כי מנהג ירושלים עיר הקודש תיבנה ותיכונן, וכן כל שאר המצוות של פורים התקיימו ב-15 באדר. ואני מטיל על בלי, רבה של שכונת ארנוף, הרב הגאון הרבי דוד יוסף שליטה, לפרסם ברבים הודעה זו, לחוג את חג הפורים עם כל השכונות הוותיקות בירושלים ב-15 באדר. רק ב-15 או גם? כן, רק ב-15. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם. תזכו לשנים רבות ונעימות, עובדיה יוסף, זה מכתב, צילום מכתב וקורי שלו. שכונת רמות זה היה עוד יותר מורכב, ישבו על זה רב שלמה זלמן אוירבך, הרבה הרבה רבנים וכולם, ורובם אמרו פסקו בי"ד, אבל היום שכבר יש לנו את הר חוצבים וגם יש סוג של רצף, רוב הפוסקים אומרים לקרוא בט"ו, אבל עדיין יש לא מעט שמספק קוראים בי"ד, ויש כאלה שאומרים שעדיין אומרים לקרוא, אני חושב שהרב עמר אומר לך, אני לא בטוח, כי ראיתי כאילו, אני שמעתי שהרב מזוז אמר, כאילו שצריך לנהוג כמו, כאילו, נראה לי שיש גם כאלה שאומרים לקרוא בברכה ביהודה. הרב משאש קבע, הרב משאש וגם הרב שלמה אמר, פסק אותו, שאיפה שאתה משלם מיסים, לשם אתה צריך להגיד לנהוג. זהו, אז יש משלם מיסים, ויש, האם העירוב של ירושלים הוא הקובע, זו סוגיה הלכתית מאוד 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 מסובכת, אבל הרב עובדיה, כאילו חתם את זה.
בתפי. בהר חומה, שלמרות שזה כמעט קבר רחל? מסתבר. ואני לא מכיר, כאילו, יכולת, כאילו, בטוח לא קהילות. זה יכול להיות רצף טריטוריאלי. יכול להיות שבחדרי חדרים יש פה כאלה שקוראים גם ביהודה, מספק, אבל הרב עובדיה חתם את הסיפור, והוא חתם את הסיפור לפני שהיה רצף. ב-1990, כנפי נשרים הייתה ריקה, היא עדיין הייתה, לא ראו את השדה תעופה שהייתה שם, אבל עדיין הייתה, כל משרדי הממשלה שיש שם היום לא היו שם, לא סטלקום, זה היה די ריק, לא היה רצף, אבל הוא ראה את ההתפתחות וראה כבר את העתיד, והוא כבר הקדים את המאוחר, ופסק כבר ב-1990, שאפשר לקרוא ב-י"ד. יש לי עוד כמה דברים עליו, אבל אנחנו נדבר על זה עוד טיפה בהמשך. תיגשת בטקסט האיטלקי. כן. בשבע יש הרבה שזה. כן, אוקיי, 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 מעולה. לא, הולנדי. הולנדי, הולנדי. הולנדי, כן. הייתה איטלקית, לא? אוקיי, אנחנו נתקדם. אז אוקיי, אז בואו אנחנו נתקדם. יש פה היום איזו מדרשה של אמריקאיות, לפני כמה חודשים היה, אולי זה השתנה, אבל אין פה לא... הבית כנסת עבר עוד שתי גלגולים, נעבור בעוד לפחות אחד מהם. אוקיי? אז בואו... מה זה? באזור הבית שלו? כן, בהתחלה היה יותר באזור קהילת בני תורה, ועכשיו זה... בסוף ימיו... בואו נראה לאן נגיע. פעילים בשבע שברים. אוקיי. מה זה? איזה שבע בכנסת? הבית כנסת פה, זה היה קצת אחרי שהוא הגיע, 93-4 בערך בנו אותו. אנחנו חוצים פה. אנשים פה מופתעים, כן, אני רואה, תראו את המבטים של אנשים, הם לא ראו פה אף פעם סיור מסודר בתוך השכונה, אז תבינו אותם. אבל מי שרוצה בשביל הספורט, שישאל אותם, את האנשים, איפה המערת נטיפים, אני לא חושב שמישהו אחד ידע פה. אתה חושב שמשה שטרן, אתה זוכר? כן. כאילו, הוא גר ממש פה באחד הבניינים, אני לא יודע, כן, פה באחד הבניינים. הרחוב הזה? זה רחוב שאולזון. שאולזון. כן. מה זה? לא, הוא אמר לי את הערבית וש... אנחנו ניכנס לפנים בצורה מסודרת עוד מעט. לא, עוד לא מפוסים. כן. בדיוק זה מה שתכננתי, אבל אני מעדיף לדבר פה, אני אכנס לדבר הכל בפנים? כן. אוקיי. זה סיפור שאנחנו בדרך כלל לא שומעים על, לא מישהו שאנחנו מכירים, הוא היה אדם ריאלי, פרקטי לגמרי, היה בכיר במשרד החינוך, אשתו עדיין עובדת, אלמנתו עדיין עובדת במשרד החינוך, והיהודי הזה קיבל בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 49, בגיל 49 הוא עבר התקף לב, ומשפחה שהאמצעים לא חסרים להם, אז הוא הלך, הוא שם פעמיו לארצות הברית, ומי שהיה באותה תקופה, דוקטור ג'ונסון, מומחה לב, אולי גם היום הוא נחשב למומחי לב הגדולים, הוא הלך לאחד מהמומחי לב הגדולים לניתוח. ויש פה ממש תיאור אותנטי של השתלשלות הדברים, אז אני שוב פעם, אני אקריא את זה מבפנים. זה עיתון שהיה עיתון פעם, עיתון יום השישי, הוא לא קיים היום, זה היה עיתון דתי כזה שהיה לפני 30 שנה, וככה. כאילו, שתבינו איזה משפחה מקומבנת הם, בחסות יושב ראש הכנסת ושר הבריאות החליט הרב דביר, כאילו הם החליטו על הטיסה הזאת, ושנייה לפני שהוא טס, הרב דיכובסקי, דביר זה עברות, משפחת דביר, זה קראו להם דיכובסקי לפני זה, הרב שלמה דיכובסקי, הוא היה בבית דין הגדול, יושב ראש הבית דין הגדול, תלמיד חכם עצום שגר בארנוף, ועל פי הכללים של ה-20 שנה האחרונות, שאתה חייב שיהיה לך גם דירה איפה שאתה בבית דין, אז היה לו גם דירה בתל אביב, כי הוא היה בבית דין בתל אביב, ואחרי זה היה בבית דין הגדול. והרב שלמה דיכובסקי הוא הרב, הוא אח של הרב עזריאל דביר. דביר עברת את השם המשפחה שלו מדיכובסקי. אז הרב עזריאל אמר לרב דיכובסקי, שמור על ילדיי ודאג לחינוכם. רעייתו רחל, שכאמור עדיין עובדת היום במשרד החינוך,
מצטרפת לנסיעה, ודוקטור ג'ונסון שאמרתי לכם ניתח, עשה את הניתוח. הניתוח היה מורכב וממושך, אבל עבר בהצלחה. ממש כמה ימים אחרי הניתוח, אפילו שהניתוח עבר בהצלחה, הוא חטף עוד התקף לב, התקף לב הרבה יותר קשה, והוא היה 10 ימים בתרדמת מלאה. הוא לא תקשר ולא כלום. אשתו כמובן ישבה על ידו ושרה לו שירים ודיברה איתו, למרות שהוא היה כל הזמן בתרדמת. ואחרי 10 ימים, הם מתארים ככה: לפתע נחרדת רחל דביר ולופתת את עצמה בחוזקה לכיסה. היא הכירה את הכל, היא שומעת כל והיא מזהה את הכל, אך לא האמינה שבעלה היה זה שהוציא אותו מפיו. לאחר 10 ימים שהיה נתון בחוסר אונים מוחלט, נזדעזעו 4 כותלי החדר למשמע הזעקה. והארבע מילים הראשונים שהרב עזריאל דביר אמר, אחרי שהוא התעורר, זה: לא אמות כי אחיה, ואספר מעשריה, שיצא מפיו של הרב עזריאל. שניות ארוכות עברו עד שרחל מזנקת מכיסה ומתקרבת אל המיטה, והנה פלא הפלאים למול עיניה. עיני בעלה פתוחות לרווחה, חיוך רחב בזווית הפה, עיניו מלבבות בשמחת חיים, בדיוק כפי שהיה נראה לפני שבועיים. עוד לפני שאשתו רחל ויתר הסובבים אותו החלו לדבר, הם באו אמרו לו: מה איתך, מה קורה? וזהו, אמר להם: רגע, תנו לי לדבר. ביקש מידיינו להשמיע בפיהם את אשר על ליבו: אל תפסיקו אותי עד אשר אסיים. ביקש הרב דביר, ותקשיבו לב, סיפור מדהים, שאני מכיר את הילדים שלו, וכאילו בת אחת מחותנת עם הרב ורדיגר שדיברנו לפני כן, ועוד בת אחת מחותנת עם יעקב ארליך, שנדבר עליו בבית כנסת בהמשך, שהוא עובד במדע, משפחה קלאסית לגמרי. והוא אומר להם: בואו אני אספר לכם את הסיפור, ואתם חייבים להאמין לי, ותקשיבו טוב לסיפור שמפיו. כן, ככה: באותם ימים שישבתם לידי או התפללתם עליי, הרגשתי בחוש שנשמתי עולה למרומים ומצצבת לפני כיסא הכבוד. כך הוא מספר. פתח את סיפורו בדרמטיות שרק אלה שהכירו ידעו שאיני מאוסה. ראיתי בבירור את הגוף שלי שוכב בבית החולים, לידו ניצבת רעייתי המסורה, ואני מובן ממש ברגעים אלו אל בית דין של מעלה. רגעי המשפט היו קשים מנסור. הוא מתאר את מה ששמענו מאוד תיאורים, אבל זה הוא מתאר שהיה לו משפט שם למעלה, יש שם בית דין למעלה ששופט אותו למעלה, והשימו אותי בדברים קשים, וביקשו להוציא את דיני למוות. הרב דביר רוצה לפרט כיצד היה נראה בית דין, וזה בסוגריים, עיקר סיפורו התמקד בטענות שישמעו כנגדו בפסק הסופי, מפאת צנעת הדברים, אז צנזרו את זה פה, אבל היה לו גם תיקים, כמו כל בן אדם היה לו גם תיקים, חוץ מהדברים הטובים שהוא עשה. ביקשתי והתחננתי על עצמי: יש לי אישה וילדים, רחמו עליי, ואל תדונו אותי למוות. בכיתי, ואז אומרים לו, לכולם, הבית דין אומר לו: לכולם יש אישה וילדים, ואינך מיוחס בכך, השיבו לי. המנוח לא מסוגל לספר בשטף אחד את מה שעבר עליו הבית דין של מעלה. מדי כמה דקות היה פורץ בבכי חנוק, ההתרגשות אחזה בשומעים והעבירה אותם לעולם אחר לגמרי ולמבט אחר על החיים. הרב דביר ממשיך: האשימו אותי שלא פעלתי די להפצת תורה ויראת שמיים. מאידך הגיעו מלאכים רבים עד אין מספר והמליצו עליי בהמלצת זכויותיי ומעשיי הטובים. אני לא פסקתי כל העת מלבכות ולהתחנן על נפשי. בשלב מסוים הודילו בבית דין של מעלה שמאות איש מתפללים עליי למטה, ואף שינו לי את השם. מיודעי נדמו לבחך שברגע הראשון, לאחר שפקח את עיניו, ידע שהוסיפו לו את השם אליהו על שמו הראשון. הוא אמר להם: אני יודע שסיפרו לי למעלה שהוספתם לי עוד שם, שעזריאל אליהו. והם היו בהלם, כי למתיים בשלב הזה הם לא דיברו, רק הוא דיבר. כשראיתי שקלטה עליי הרעה ועוד מעט יוצא גזר דין אותו אין להשיב, ניסיתי להבטיח לבית דין של מעלה שמעתה ואילך אקדיש את כל חיי בהרבצת תורה ויראת שמיים. אעשה כל שביכולתי להדרת כבוד שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא ראה שאין לו, שהוא לא מצליח לעמוד כל המעשים הטובים ומפעלי הגמח. היה לו גמח מיוחד, שזה גמח לא שגרתי, גמח הלוואות למי שהוא ידע שלא יחזיר לו, כן? יש גמח הגמלות קלאסית על מי שמחזיר. היה לו מפעלי חסד, הוא היה אדם מאוד מיוחד, וגם עם הכסף שלו, אבל שום דבר לא עזר לו. הדבר הכי שעזר לו זה שהוא הבטיח שהוא יפיץ את האלוקים בעולם. למרבה השמחה קיבל הבית דין את ההבטחה, הוא ביקש שיחזור שוב על הקבלה במילים מפורשות. הוא אומר, אמרו לו: תגיד את זה עוד פעם, תחזור עוד פעם שאתה מתחייב שתפיץ את שם השם בעולם. הצרתי פעם נוספת שאני אקבל על עצמי להקדיש את עצמי להפצת תורה ויראת שמיים. באותו רגע פסק בית דין שיינתן לי עוד פסק זמן קצוב לחיות. כששמעתי את הפסוק, החלטתי לצעוק בשמחה, החלטתי לצעוק בשמחה: לא אמות כי אחיה.
הדרמה העצומה שעברה לרב דביר לא הסתיימה. עוד בטרם צאתו את בית החולים בדרכו חזרה הביתה, הוא מתיישב לכתוב דברי חיזוק והתעוררות. זאת כדי ליישם את מה, על אתר את הקבלה שקיבל בבית דין של מעלה. דעו לכם שאינני בודד דברים מליבי החולה. אני חשתי את הדברים בצורה ברורה ביותר, ואין לי כל ספק במציאותם ובאמיתותם, אמר לכל השומעים. הרב דביר שב לביתו, השמחה בבית אי אפשר לתאר, בנותיו הנשואים לחנוך ורדיגר, שהוא הבן של, של חבר הכנסת אברהם ורדיגר, והוא היה נציג פה של העת, הוא ניסה כמה פעמים לרוץ בזמן האחרון בעיריית ירושלים, דרך כל מיני מפלגות, יש היום התפצלויות של מפלגות עובדים של חרדים, זה נקרא חרדים כחולים, כי זה כאילו הם לא לובשים רק בגדי שבת, ביום חול לובשים בגדים כחולים, ובשבת יש ביטוי כזה בחרדים כחולים, אז הוא אחד מאלה, הוא אחד מאלה שמובילים את המהלך הזה, יעקב ארליך, בנו של דוקטור ארליך, ושלושת בניו האחרים. הוא המשיך לכתוב את איגרת החיזוק, לאיגרת קוראים אגב לא אמות כי אחיה ואספר מעשייה. זו איגרת שהתפרסמה, וגם התפרסם מאוד ההקלטה, יש גם קלטת מאותה תקופה, שהבן שלה היה מדריך שלי בתנועת נוער, אז הוא השמיע לנו גם את הקלטת, אני זוכר, יש גם קלטת של הסיפור שמספר את זה בפיו. הוא פעל, הוא היה פה כמה חודשים, הוא חזר על הארץ לכמה חודשים, הוא עשה קידוש השם מאוד מאוד גדול, הסיפור הזה עשה הרבה הרבה קולות בשנות בתשנון 1989, ובשיבה הגיעו המון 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 אנשים, ביניהם ראש ישיבת חברון, שהוא סיפר שהוא אמר לו, מן הסתם כולם מנסים להרגיע אותך, אומרים לך שאין לך ממה לפחד והכל יהיה בסדר, אני אומר לך, תשמע לי, יש ממה לפחד, הרבה הרבה ממה לפחד, כך אומר לו הרב עזריאל לרב ראש ישיבת חברון. כל מה שעבר עליי לא עבר אלא בגלל שעשיתי תשובה אחרי הניתוח. והראש ישיבת חברון, הרב יפן, אומר, אני רוצה לומר לכם שאם אני נמצא כעת כאן בריא ושלם, הרי בזכות ההתעוררות שאמר לאבי המשפחה. כלומר, הוא אומר, אני גם מרגיש שההתעוררות הזאת פעלה עליי, ובמשך השבעה הגיעו לפה המון המון רבנים, וזה גרם לחיזוק מאוד מאוד גדול, וזה הסיפור על עזריאל דביר, שהבית כנסת קראו לו בית עזריאל דביר. מי שיסתובב על בתי כנסת פה בשכונה, יראה שיש פה עוד לא מעט בתי כנסת שבבית יחיאל, שהיה בית כנסת של צעירי ארנוף, אהרון קודש כתוב עליו, גם בכתובות קטנות, הם תרמו פה המון המון ארונות קודש, ובכל מיני בתי כנסת פה תרמו להפיץ את ה... עד היום הם עדיין אנשי חסד גדולים ותורמים פה להרבה הרבה מקומות. מה זה? כמה זמן הוא עריך? לא, כמה חודשים. זה הכל? זה, כאילו, הוא עריך כמה חודשים, אבל הוא... כאילו מה שהבן שלו אמר לי אז, אני זוכר שהוא אמר שהיה לו איזה פרויקט חינוכי גם שהוא היה חייב לסיים, שהטענה פה זה לא כתוב, אבל לי זכור שהוא אמר שהיה לו פרויקט ספציפי חינוכי שהוא חייב לסיים, וזה העילה שבגללה החזירו. ככה אני זוכר שהבן שלו סיפר, אבל זה לפני 18-20 שנה, אז אולי אני לא מדייק לגמרי. הרב של הבית כנסת הוא הנכד של רבי שלמה זלמן אוירבך, הוא הרב היום של הבית כנסת. הבית כנסת קוראים לו הולנדים כי יש פה קיבוץ, לא כולם הם יוצאי הולנד, אבל יש פה קיבוץ של כמה וכמה משפחות שמהולנד, וברבות הימים הם גם הצליחו להביא את הארון קודש המיוחד הזה שאתם רואים פה, הצליחו להביא אותו ואיכשהו מנסרים אותו, מפרקים אותו ומצליחים להעביר אותו את הדלתות ומחזירים אותו. אני לא יודע כמעט הנקודה, אני גם אנסה להשלים את הפער, אבל מה שאמרו לי שהוא מהולנד. זה מה שאני אמר, יש פה את הויטראז'ים היפים, בסך הכל זה בית כנסת לא גדול במיוחד, אבל בית כנסת יפה, וגם הרב הגאון, הרב אשר וייס, הבית כנסת שהוא מגיע להעביר שיעור כל יום שני, מחר הוא מעביר פה את השיעור קבוע ומגיעים לפה, זה קטע, ביום שני מגיעים לפה משהו בסדר גודל הזה, ובכל המועד שהוא מגיע לפה בבין הזמנים, אז לוקחים אותו לקהילת בני תורה שנהיה שם, כי בבין הזמנים יש 400 אנשים שמגיעים, וביום יום... כאילו מגיעים כל מיני אנשים עובדים, ובשיבה הרב אושר, אם הזכרנו את הרב אושר וייץ שהוא גר ברמות, בשיבה שלו, בשיבה אשתו נפטרה לפני כמה חודשים, הגיע לשם שאני הייתי, באתי לנחם, הגיע השופט ניל הנדל, אחרי שהוא בא לביקורי נימוסים, והם דיברו הרבה זמן, ואחרי שהוא הלך, הרב אושר וייץ אמר שהוא מתייעץ איתו בהרבה דברים, ויש לו קשרים עם הרבה אנשי עסקים, הרבה אנשים באים, הוא פוסק בעל שיעור קומה, בהרבה הרבה שאלות, והוא הצליח לאחד, הוא קצת, לי הוא מזכיר, אני צעיר, שרב שלמה זלמן נפטר, הייתי ילד בכיתה ד', אבל קצת מזכיר את רב שלמה זלמן אוירבך באהבת ישראל שלו, ובחיבור בין כל המגזרים, וגם בזה ששערי צדק מתייעצים איתו בכל השאלות, בשאלות המסובכות באמת, השאלות שמתחדשות מיום ליום, אז
אז זה רב אושר וייס, שהוא גם אנחנו זוכרים שפעם בשבוע הוא מגיע לפה. אוקיי. זה כולם פה נחו, התעששו, הסדירו, אנחנו את רוב הגובה שעשינו, עשינו, את הטיפוס הגדול עשינו, מעכשיו אנחנו פחות יותר הולכים בקו ישר, נלך, בית כנסת יחווה דעת, היינו בראשון, נהיה עכשיו בשני, ושהרב עובדיה יוסף לא יכל כמעט לצאת מהבית, אז בנו גם בית כנסת בצמוד לבית שלו, בקבלן 45, לשם אני אספק אם נגיע, ואנחנו נגיע לבית כנסת הגדול, היפה והיפה, ויכול להיות שתוך כדי יהיה גם שיעור של הבן שלו, ושוב פעם מי שירצה, נחכה 2-3 דקות, מי שירצה להרוויח כמה דקות לשמוע כמה מילים, בטח יהיה הלכות על 4 פרשיות או משהו לקראת פורים. פתחו לנו פה את הזה, תודה רבה. חיים, אריה, מה זה? איך קוראים לילדים שלו? של מי? של דביר, יש לו רפאל, בניק. לא, אני לא מכיר את ה... תודה רבה. מאיזה תקופה? אתה יודע בדיוק מאיפה אהרון קודש הגיע? מאיפה בדיוק אהרון? אתה יודע אהרון קודש הגיע? הוא הגיע מהולנד, מהעיר אג. העיר אג? אוקיי, אז הוא נאמר פה שהעיר המדויקת של אהרון קודש הגיע, זה הגיע מהעיר אג. זה קהילה יהודית שכבר לא קיימת, או למה הם תרמו את זה לפה? כשבנינו את ה... כשבנינו את הכנסת, אחד ה... יש להתעסק עם הבנייה, איך עדיין שם הדולן? משה שטרן לא. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, אז שאלתם אותי באיזה עיר מדויקת, אהרון קודש הגיע מהעיר אג, העיר אג שבהולנד. נראה לך. איפה יחווה דעת? יחווה דעת התחנה הבאה, יש לנו קצת הליכה. יש לנו פה עוד בתי כנסת, בית כנסת של ה... יש פה גם בית כנסת לתימנים, בית כנסת דבח. יש פה תימנים, פה כנסתם, צפתם, יש פה... יש פה מכל העדות, ויש פה איזה מקום, באמת מקום, בקטע הזה מקום מקסים. מקום מקסים, באמת, יש פה כל העדות. הבית של הרב עובדיה. הבית של הרב עובדיה, אני מקווה שנצליח להגיע אליו. פה יש עוד שטיבל, שטיבל זה נקרא, זה בית כנסת, כאילו זה... כמה תושבים יש פה היום? כמה תושבים, אוקיי. אז יש פה רק את השטיבל שנקרא אמרי שפר, ויש שם מקווה גם של גברים שנתרם, היה את הנגיד החרדי משה רייך, שנפטר לפני, גם בקיץ, נפטר, אז הקדישו את המקווה לזכרו. שואלים פה כמה תושבים יש פה, אז יש פה באזור ה-3,500 משפחות, זה סביב ה-30... האומדן הוא סביב ה-30 אלף תושבים בערך, כן. זה הרבה, אה? זה המון, כן. ואתה מכיר את כולם. אני לא מכיר את כולם. חצי, 50%. אני הייתי גר למטה, ברוז'ין. עכשיו אני גר בקריית ארבע. היא חברון. היא חברון, כן. אבל אני נמצא פה. מה עם בן גביר, תגיד לי? מה עם בן גביר? הוא ייכנס, ייכנס, הוא שמע, הוא באמת... יש פה גם קהילה של ברסלב, יש פה מה שאתה רוצה. אתה בא להרנוף, יש לך סיור על כל העדות וכל... תבוא לפה שבת, תהיה לך חוויה. יש פה קרליבך, יש פה זה... איפה הכי קרליבך יש פה? קרליבך, אין להם את כנסת, אין להם את כנסת ספציפית, אבל הם עושים ב... עניינים ככה, איפה בעיקר אם רוצים לעשות בעיקר? הם באים ב... איך קוראים לכנסת שהכי קרליבך? יש שם, זהו, בליל שבת הם עושים דווקא בתוך איזה, ביער הם עושים תפילה. יפה, באמת, החבר'ה עושים ביער, וואו. כן, ובבוקר הם עושים עניין מאוחר, באיזה 10 לנוער גם, הם עושים אותו ב... הם עושים אותו ברוז'ין, איפה שהיינו ברוז'ין? ברוז'ין 6 זה נקרא. גם בלובי. יפה. יש פה... בלובי של המבנה, בניין כאילו. כן. השכונה פה במנטליות כאילו כמו פעם. כאילו שאין פה ממון מתי כנסת, אנשים עדיין עושים תפילות במקלטים, בגני ילדים ו... איזה קטע, יפה. כן. כאילו ככה זה התחיל, אבל...
אני תכננתי לעשות לופ יותר גדול בהתחלה, הדוקטור חזי הוריד אותי קצת מהתכנון, אני רואה שהוא היה ריאלי. זהו, זה כאילו אני באיתי בראש כאילו של... אנחנו רק איזה 20-30, שבאים איזה כמה מאה. כן, זה הכל יותר, כל המנהלות יותר... אני נעשה עצירה קודם פה ואז נתקדם לה. אנחנו עושים פה עצירה קטנה ואז מתקדמים. זה נקרא עיתון יום השישי, כתבה שהתפרסמה בעיתון יום השישי. מתי? באיזה שנה? תפשין, זה מיד כמה, כתבו את זה מיד אחרי שהוא נפטר, ותפשין, זה פה, מישהו נעלה עוד לא חזיר לי, זה יגיע אליי בסוף, אני אתן לך לצלם. איפה אבא שלך מתפלל? איזה בית כנסת? אבא שלי מתפלל בכל הבתי כנסת. אתה גר פה בארנות? אח שלי, נווה, אתה פשוט בנווה לא? נווה זה דוד שלי. אה, זה דוד שלך. כן. אם זה כאן נווה... אח שלי תיאר לי אחד כזה, שכנראה זהו. זה דוד שלי, הוא לימד בישיבת חורב, הוא יצא עכשיו לפנסיה, והוא עדיין מלמד שם, הוא מחליף את כל הרמים הצעירים שבמילואים. הבנתי, טוב, אני אספר לו על אח שלי. הוא גר פה, כאילו, הוא גר פה בקבלן. דוד שלי ואבא שלי גר למטה. ואח שלי גם כן בקבלן, יד עובד יוסף. איך קוראים לאבא שלך? אח שלי. לאח שלך איך קוראים? אדלמן. אז אני מכיר את האחיינים שלך. כי אני מכיר, יש כמה אחיינים, ג'ינג'ין? יונה. מה? יונה אדלמן. לא, אדלמן, אוקיי. כן, אני מחכה ל... שאלה קטנה, החובות סגורים בשבת? כל השכונה סגורה? רשמית זה סגור, בפועל לא. בפועל יש פה מעט, היה פה לפני שנתיים איזה... כי זה היה נראה, לא יודע, איזה... מרדף של שתי מכוניות אחד אחרי השני הסתובבו, אין פה באמת מחסומים בכניסה. היה מחסומים. שאלו אם השכונה חסומה בשבת, רשמית היא לא חסומה, אבל הרבה אנשים, יש פה הרבה אנשים שבאים לבקר בשבת, אז הם חונים בסוף רחוב חיטאי שם ביער, חונים ביער והולכים ברגל, אין פה בקושי תחבורה בשבת, אבל אם רכב ירצה והוא יוכל לנסוע פה, לא יהיה משהו שיחסום אותו. לא יזרקו אבנים. יש אנשים שיצעקו... הוא יוכל להיכנס, אבל לא לצאת. לא. יותר מ-90% פה, אבל שומרי שם. מי שמגיע כבר לבקר, אז הוא מכבד ומכנה את הרכב בחוץ. לא, אין פה תופעות של זריקת אבנים, אין פה, זה לא... כאילו... מכניסים לך מילים לפה בכוח, אתה אומר לא זורקים אבנים, כבר הם כבר ערבים. זה לא המקום. זה לא המקום פה. אנחנו נמצאים בבית כנסת של... בית כנסת של הרב שטרנבוך. הרב שטרנבוך... הוא ראש בית דין של העדה החרדית. אתם רואים אותו פה בתמונה, יהודי מאוד מבוגר, כשהוא מצייצע הגאון מווילנה, ולכן הוא החליט לקרוא לבית כנסת שלו בית כנסת הגר"א, מרכז התורה. לא על השם שלו. השם שלו הרב משה. זה שבתמונה, מי זה? הרב משה שטרנבוך. הרב משה שטרנבוך, הוא ממש מבוגר, אבל הוא עדיין גר פה, מתפלל, הוא גר פה על יד, והוא מתפלל כאן. לי יצא לשמוע אותו לפני שנתיים בדרשת שבת הגדול, אולי יש בעוד מקומות, אבל אני הראשון שראיתי שבדרשת שבת הגדול שם טלית על הראש, והוא מעביר את הדרשה כמו ימים נוראים, אז אני ראיתי אצלו, והייתי בדרשות של הרב רובין, והייתי בדרשה של הרב עובדיה, לא ראיתי עוד אנשים שעושים ככה עם טלית על הראש, אבל הוא ממש, הוא מעביר גם הלכה וגם אגדה. מבחינת השקפה, הוא ממש, אם אנחנו מחפשים עדה חרדית בארנוף, אז הוא משקף את השקפת העולם של העדה החרדית, מבחינת היחס לצבא ובדרשות האלה בשבת הגדול,
הוא מדבר מאוד בחריפות על על גיוס לצבא ו נגד נגד גיוס לצבא בחריפות, כן, כן, צדיק גדול. בוא נלך לדבר איתו. מצד שני, העדה החרדית בגדול נגד חפירות. בכל מקום שמוצאים, בפרשה הגדולה שהייתה במתחם גולובנצ'יץ' בבית שמש, שמצאו שם עצמות שהן ודאי לא יהודיות, אז הרבה מהמגזר החרדי אמרו, עצמות לא נוגעים, והלך על המתחם גולובנצ'יץ', אבל דווקא הוא זה שצידד, הוא צידד לכיוון השני, והוא אמר שאחרי שהביאו לו את הממצאים, הוא אמר שאין בעיה, ואפשר להקים את המתחם שם. לא, בכמה מילים על... והוא נולד איפה? הוא נולד בצ'חלוב. צ'חלוב. משהו שם, כן, בואו נראה. הוא היה מקורב מאוד לרבי יוסף זאב סולובייצ'יק ולרבי טשבין שבין, סליחה, זה כתבתי אתמול בלילה. הוא היה לומד חברותה עם האדמו"ר מגור, בית ישראל, זה מאוד מעניין. בימי שישי קבוע היה לומד חברותה עם האדמו"ר מגור. הוא היה ראש ישיבת תלמידים 20 שנה, ואז הוא עבר להיות רב קהילה ביוהנסבורג. בגדול, הוא בשיטת הגר"א, הוא כן מעודד עלייה, כמה שבמחת הגיוס הוא נגד הגיוס לצבא, אבל הוא מאוד מאוד מעודד עלייה לארץ. איך? אוקיי, זה בסדר, לא כתבתי, אבל נראה לי שמשהו באזור הזה, באזור צ'כי, נכון, נכון? קצת פחות, אבל הוא ממש, הוא ממש מבוגר, הוא מבוגר מאוד, הוא מתפלל, כאילו, כשמתפללים 18, אסור להישען על משהו, הוא מבגיל כבר שהוא נשען, אני ראיתי אותו. עקבתי אחריו איך הוא מתפלל, וגם, אני גם לא יודע אם זה נפוץ או לא, אבל יש לו גם כל מיני שמות, יש כאלה שמכוונים בכוונות, אני לא יודע באיזה כוונות הוא מכוון, אבל ראיתי שיש לו כל מיני כוונות שהוא מכוון בהן, שהוא אומר שהם... אני לא יודע אם זה כוונות הרשש, אבל הוא גם משתמש בעולם הניס קצת, יש לו בעיה של הסידור שלו, וגם הוא כבר בגיל שהוא צריך להישאר, אבל... זה הגיל שלו? רגע, אז הוא חסיד או מתנגד? זהו, זה לא, הוא נראה, אתה צודק, הוא נראה מצד... סבא של סבא שלו זה הגרב, הוא... אתה רואה, הוא עם כובע, הוא עם שטריימל, והוא... זה ירושלמי. ירושלמי, אבל... הרב שלמה זלמן גם. גם היה משטריימל, נכון, נכון, נכון. אבל יש בו גם קצת בהנהגות שלו, קצת בנוסח שהוא מתפלל, אני חושב, אני לא יודע. יש פה איזה שילוב קצת... לי נראה בנטייה קצת, אבל אתה צודק, שנעשה על זה עבודה רצינית יותר, אולי אפשר להגיד שהוא בעצם ירושלמר ותלמיד הגר"א לגמרי, וכל המנהגים, אבל אני לא בטוח. מה זה? כדי לדאוג לך את זה. אוקיי. אז בואו נתקדם לתחנה הבאה. שתי רם מוכנים שלך אחר לגמרי. לא, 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 הרב אוירבך מהפלג הליטאי, הוא היה גר בשער חסד, הרב שמול. הרב משה שטרנבוך. הפלג הליטאי זה רבי זה שמול אוירבך. אז טוב שבאתי עם שם את הפוטו, זה שאתה דבר על הצבא, על הצבא. טוב שבאתי עם החוצה הזאת, אתה רואה? רואי, יש לנו אותם. אותו פלאפון, אה? מישהו אמר לי זה קסילפון, קסילפון. אה, זה אחלה. התלמידים שלי באלם, הם לא... הם לא מבינים שעדיין שנשארו, תגיד שאתה מכיר עוד כמה שנשארו. הם לא, הם לא... לא קולטים את זה, איך אפשר בלי... אחלה פלאפון. אחלה, תאמין לי. אנשים מתמכרים סתם לעצמם.